שלום טובים יקרים, כאן התחלנו לגלגל ואני מקריא את הפרק של היום, והפרק של היום עוסק בצ'יטים לפוקימון גו. אוקיי, לי כבר יש את האפליקציה, אבל בואו נתחיל להראות לכם. דבר ראשון, אתם צריכים פוקימון גו, עשיתי גם סרטון איך להוריד את זה, את הפוקימון גו. אוקיי, אז דבר ראשון אתם כותבים פליי, GPS, אז נכנסים לפייק GPS ואז כתוב עוד משהו באיזושהי שפה. זה כבר מותקן, אז אתם אחרי שזה יורד, אני אמחק את זה רק בשביל להראות לכם מה לעשות. אז אני אעזור לכם כשזה ירד. אוקיי, והנה זה ירד לי. אני בדקתי את זה רק על גלקסי S, J5 ו-J7. אוקיי, J7 זה מה שיש לי עכשיו. Settings, אתם עושים Settings, זה לא יראה לכם לעשות את זה, פשוט אני שמתי קוד. אחר כך זה מראה לכם למעלה אפשרות למפתחים, יורדים למטה, ואז יש לכם יישום מיקום מדומה. אני מושג איך זה נראה אצלכם, לוחצים על זה של האפליקציה, ואז זה בסדר. אתם לוחצים פה על זה, נגיד אני רוצה להיות תל אביב, סרט. נעזור לכם את זה סמלטון. אחר כך זה מראה לכם, אתם לוחצים נגיד להיות פה, אני אלחץ פה, חכו רגע. אז אתם לוחצים על זה, אתם רואים על למעלה איפה שעכשיו היה אפור. לא יודע אם אתם ראיתם את זה. אחרי שאתם לוחצים על זה, מה שכתוב פה למעלה, אתם לוחצים הכי למעלה, הכי למטה, והנה הג'ויסטיק מוכן. ואז נשאר להיכנס רק לפוקימון גו וזה עובד. אוקיי, כדי לבטל את הג'ויסטיק אתם לוחצים על הכפתור שעושה את זה, לא יודע איך זה נראה אצלכם, אם זה נאו, לא יודע. מוחקים את זה, וזהו. אז מחקתם את האפליקציה הזאת, כאילו משם, לא מחקתי אותה משם. הנה אתם רואים, הג'ויסטיק, לא יודע אם ראיתם אותו. ואז יש לכם את זה. אוקיי, מקווה שאהבתם את המדריך שלי לקודים, ואני רוצה שתתנו לייק וסאב, מקווה כי זה עוזר מאוד לערוץ, ויאללה ביי.